יש כינוס לצדיקים, יפה להם ויפה לעולם. אז אם ביום האחרון של הזמן, של זמן קיץ, מתכנסים הרבה רבנים והרבה תלמידים ועוסקים בתורה, מתכוננים לקרבה שנת השבע, שנת השמיטה, זה דבר נפלא, כמו שאמרנו. הרב, אתה הולך לדבר על השאלה הכי גדולה, היא כמה השמיטה רלוונטית לכל המגזרים כשכבר אנשים לא בחקלאות היום. כן, אני לא יודע אם זו השאלה הכי גדולה, אבל זו אחת השאלות שמעסיקות אותנו היום בעולם. האם ובמה השמיטה רלוונטית אלינו? מפני שבעבר 95% מכוח העבודה במשק עסק בחקלאות. אז שהייתה שנת שמיטה, זה היה משהו מאוד מאוד משמעותי. הפסיקו לעבוד ובעצם הקדישו את הזמן לתורה. והיום רק 1.5% מכל כוח העבודה במשק עוסק בלהוציא לחם מן הארץ. אז מה המשמעות של שנת השמיטה? רק ההטרדה המעשית איך להשיג פירות וירקות שלא בקדושת שביעית, או לקנות פירות נוחים. אז מה עושים בזמן שלנו? זה אחד הנושאים שאנחנו חייבים לתת עליהם את הדעת. איך באמת מחברים? אפשר לעשות שמיטה מדברים אחרים? זה באמת שאלה כבדה. זה... אנחנו נקדיש לזה שעה שלמה ועוד כמה דקות. אנחנו מדברים פה על כינוס שמסמל אחדות, אבל כשאנחנו מסתכלים חוצה, אולי אל עבר משכן הכנסת, אנחנו לא מצליחים לראות אחדות. זה המסר שיוצא מכאן, שאפשר אחרת? אני חושב שצריך להסתכל רק על הצדדים החיוביים. בדור שלנו יש הרבה מריבות ומחלוקות, אבל כשאנחנו נסתכל לעומק, נראה שמתחת לכל המריבות והמחלוקות יש אחדות פנימית מאוד מאוד גדולה. עובדה, אנחנו עם אחד בארצו, ולאחר הרבה הרבה מחלוקות, יושבים ביחד ומנהיגים את עם ישראל. בסיום הרב, אני תוכל לספר לנו על המצב אצלכם ביפו, אחרי התקרית האלימה באמת שבה גם נפגעת, מה תוכל לספר לנו על מצב היום? ביפו יש קשיים, כמו בכל הערים המעורבות, ואני רוצה לברך את כוחות הביטחון ואת המשטרה, שבאמת עושים ימים כלילות ודואגים להחזרת הסדר על כנו במידת היכולת, במידת האפשר, והם באמת מאוד משתדלים, לכן אני מאוד משבח אותם, וגלי אלימות באים ועוברים, ואנחנו ממשיכים. תל אביב ויפו הם הערים שלנו, וארץ ישראל זה הארץ שלנו, ובתוכם כשיש נוכרים שרוצים לחיות איתנו בשלום, אנחנו מקבלים את החוקים שלנו, אנחנו מקבלים אותם בסבר פנים יפות. ומי שמתנהג באלימות, אז כוחות הביטחון צריכים לטפל בו, ואיש על מחנהו ואיש על דגלו. אנחנו מוסיפים אור.